עלייה שביעי של פרשיות תזריע מצורע כשהן מחוברות. ואיש כי תצא ממנו שכבת זרה, ורחץ במים את כל בשרו ואת המעד הערב, וכל בגד וכל עור אשר יהיה עליו שכבת זרה, וכובס במים ואת המה עד הערב, ואישה אשר ישכב איש אותה שכבת זרה, ורחצו במים ואת תמהו עד הערב, ואישה כי תהיה זבה, דם יהיה זובה בבשרה, שבעת ימים תהיה ונידתה, וכל הנוגע בה יטמא עד הערב, וכל אשר תשכב עליו בנידתה יטמא, וכל אשר תשב עליו יטמא, וכל הנוגע במשכבה יכבס בגדה ורחץ במים וטמא עד הערב, וכל הנוגע בכל כלי אשר תשב עליו יכבס בגדה ורחץ במים וטמא עד הערב. ואם על משכב הוא או על הכלי אשר היא יושבת עליו בנוגעו יטמא עד הערב. ואם שחוב ישכב איש אותה ותהי נידתה עליו וטמא שבעת ימים, וכל המשכב אשר ישכב עליו יטמא. ואישה כי יזוב זוב דמה ימים רבים בלא עת נידתה, או כי תזוב על נידתה כל ימי זוב תומתה, כי בנידתה תהיה תמאה היא. כל המשכב אשר תשכב עליו כל ימי זובה כמשכב נידתה יהיה לה, וכל הכלי אשר תשב עליו טמא יהיה כטומאת נידתה. וכל הנוגע במטמא ויכבס בגדה ורחץ במים וטמא עד הערב, ואם טהרה מזובה וספר לה שבעת ימים ואחר תטהר. וביום השמיני תיקח לה שתתורים או שני בני יונה, והביאה אותם אל הכהן אל פתח או אל מועד, ועשה הכהן את האחד חטאת ואת האחד עולה, וכיפר עליה הכהן לפני אדוני מזוב טומאתם. והזרתם את בני ישראל מטומאתם, ולא ימותו בטומאתם, בטמאם את משכני אשר בתוכם. זאת תורת הזר, ואשר תצא ממנו שכבת זרע לטומאה בה, והדבה בנידתה, והזהב את זובו לזכר ולנקבה, ולאיש אשר ישכב עם טמאה.